שמים בשדרות, איך שירדנו מהאוטובוס היה, בדיוק הגענו במבול. ילדים לא ידעו מה לעשות, רצו לכיוון ההיכל. נסענו באוטובוס, ירדנו, ירד מבול, רצנו לפה, כולם נרטבנו, למרות זאת הגענו בשביל מכבי. נכנסת לתוך האולם, מה הייתה הרגשה? ברגע שנכנסתי, הרגשתי את האווירה של מכבי. אין, היה תחושה של כדורסל. אין דרך לתאר את זה. מדהים, אני איתו, אני איתו. אני סגין, זה דניאל, זה שי וזה ליאב. אנחנו אוהבים שחק כדורסל, זה מבזבז לנו את הזמן בכיף. זה כיף לנו להזיע בשביל דבר שאנחנו אוהבים. גשם, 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 שוב הכפר, אביב והגבעות, כולן ירק בועט. גשם, גשם, בוא, גשם, גשם, שוב הגשם, שוב מן הירות. על המכבי! גשם, גשם, בוא, גשם, גשם, בוא. קוראים לי אריאל, אני מת על הכדורסל. מאוד כיף כל ההתרגשות פה. אצלנו בנות אוהבות כדורסל. ברגע הראשון שנכנסתי להיכל נוקיה הרגשתי חוויה. היכל נוקיה נראה לי גדול מאוד, יפה מאוד, עצום. גשם גשם בו, גשם גשם שוב הכפר אביב והגבעות, כולן ירק בועט. גשם גשם בו.